השלום, תודה שבאתם שוב להיות איתנו. היום אנחנו נעשה שיעור שנקרא שעון, שרובו עובד על הגב התחתון, ושיעור נחמד מאוד לימים שאנחנו יושבים המון המון על הכיסא ויושבים בבית הרבה והולכים פחות, ומצטבר המון מתח בגב התחתון. על כן השיעור הזה הוא מצוין בשביל לשחרר את השרירים בגב התחתון. אז רויטל איתנו, דוגמנית הבית, ואנחנו נעשה שיעור כזה שנקרא שעון. בבקשה תשכבי על הגב, לפשוט את הרגליים, לפשוט את הידיים, ורק לשים לב בבקשה לעקב הימני ולעקב השמאלי ולברך הימנית והשמאלית. תשימו לב אם יש מתח גם בכפות הרגליים או בברכיים. שימו לב לשט הימני ולשט השמאלי, איך זה מונח על הרצפה, איך זה. שימו לב לשקע של הגב התחתון. אם הייתם רוצות להכניס יד מתחת לגב, מעל החגורה, האם הייתם מצליחות להכניס גם ביד ימין וגם ביד שמאל, הייתם מצליחות להכניס את הידיים? או שהגב קרוב אל הרצפה או שהוא רחוק מהרצפה, ואז השקע גדול אפשר היה להכניס את היד. אז תבחנו את זה. ותשימו לב בבקשה לצלעות מימין לעמוד השדרה ומשמאל לעמוד השדרה, ולשכמה הימנית ולשכמה השמאלית. ככה תבחנו את כל הגוף איך שהוא מונח על הרצפה בהיבט של צד ימין וצד שמאל. ככלל, ככל שהגוף יותר קרוב אל הרצפה, ככה שרירים יותר רפואיים. אז בואו נעבוד. בבקשה תניחו את שתי כפות הרגליים על הרצפה. ורק להרים בבקשה את האגן מהרצפה כמה פעמים. להרים קודם את עצם הזנב, ואחר כך את האגן, ואחר כך את החוליה התחתונה אל 5 ואל 4 ואל 3 ואל 2 ו3, עד איפה שזה הולך, ותחזרו חזר. לעשות את זה כמה פעמים רק, לאט לאט, להוציא את האוויר, תעגלו את האגן תוך כדי הרמה, ולאט לאט להחזיר את החוליה האחרונה תוך כדי הורדת האגן. ופעם אחרונה. ותניחו את האגן על הרצפה, ותדמו בבקשה שיש שעון אנלוגי מתחת לאגן שלכם, שהשש נמצא למטה ליד עצם הזנב, וה-12 לכיוון הראש, לכיוון עמוד השדרה. ועכשיו עם עצם הזנב, תורידו אותו ותלחצו את הספרה 6 ותשחררו. ללחוץ את עצם הזנב אל הרצפה, כאילו ואתם לוחצות על הספרה 6. ותמשיכו ככה הפעם ללחוץ את עצם הזנב אל השש, ואחר כך להרים את עצם הזנב וללחוץ את החוליה התחתונה אל 5 אל הספרה 12. וככה תמשיכו לאט לאט, פעם להוריד את עצם הזנב אל הספרה 6, ופעם להעלות את עצם הזנב ולגעת בספרה 12. ואת כל זה תעשו במתח הכי נמוך שיכול להיות, במוטיבציה הכי קטנה. לאט לאט, להוציא את האוויר, להכניס את האוויר, לשים לב שבשום שלב של התנועה הנשימה לא מופרעת. 6 ו-12. תשימו לב איך הדבר משפיע על כל עמוד השדרה התנועה הזאת. כשאתם לוחצות על הספרה 6, הסנטר רוצה להתקרב אל הגרוגרת. כשאתם מרימות את עצם הזנב, הסנטר רוצה לפנות אל התקרה מעט. וכך אתם מאפשרות לכל החוליות להיות בתנועה רק מעצם התנועה הזאת של האגן, למעלה ולמטה. לא להרים את האגן, רק את עצם הזנב. להרים את עצם הזנב מהרצפה ולתקוע אותו אל תוך הרצפה. ולאפשר לדבר הזה למשוך את כל העמוד. לסנטר מתקרב
אל הגרוגרת כשעצם הזנב נוגעת בספרה 6 והסנטר מתקרב אל התקרה כשעצם הזנב מתרוממת אל הספרה 12. וככה תנו פעם לפה ופעם לפה. תשימו לב בבקשה לשקע הזה של הגב התחתון. ותראו שהמקום הזה מחולק לשתי אזורים, מימין לעמוד השדרה ומשמאל לעמוד השדרה. והשקע הוא לא תמיד סימטרי בין שתי המקומות האלה. אז תשימו לב, כשאתם מרימות את עצם הזנב, האם הגב התחתון משתתח אל הרצפה באותה מידה, או שיש חוסר איזון שם בין האשרים של הצלעות בצד ימין ובצד שמאל? להמשיך את התנועה בעדינות, להרים את עצם הזנב ולהוריד את עצם הזנב. כשעצם הזנב יורדת, הבטן בולטת ללחוץ על הספרה 6. תניחו לזה רגע, תפשטו את הרגליים, את הידיים, ותשימו לב לשקע של הגב התחתון ולשט הימני, לשט השמאלי. להזכיר לכם, שט, הכוונה לישבן הימני ולישבן השמאלי. להעמיד שוב את שתי כפות הרגליים על הרצפה. ועכשיו, אם השש נמצא למטה, אז התשע נמצא בצד ימין והשלוש נמצא בצד שמאל. אז פעם תרימו את המותן השמאלית ותלחצו אל הספרה 9, ממש תראו את השעון האנלוגי הזה. ופעם תורידו את המותן ותרימו את המותן הימנית ותלחצו אל הספרה 3. פעם 9, פעם 3. תנועה קטנה לפה, תנועה קטנה לשם. וגם בתנועה הזאת, תאפשרו בבקשה גם לגולגולת להיות חלק מהתנועה. זאת אומרת, גם אם יש תנועה קטנה, אבל שכיוון שהתנועה הזאת של הרמת המותן הימנית והשמאלית מפתלת את כל העמוד עד לגולגולת, אז גם הגולגולת צריכה להיות חלק מהתנועה. פעם להרים את המותן הימנית אל הספרה 9, ופעם את המותן השמאלית אל הספרה 3. לשים לב שהנשימה לא מופרעת. תשימו לב לאיזה צד יותר קל למותן להתרומם. האם כשהמותן הימנית מתרוממת זה יותר נוח? ועכשיו לעזוב את זה ולהתחיל כך. נלחץ את הספרה 6, להוריד את עצם הזנב אל הספרה 6, ואחר כך להרים מעט את המותן הימנית אל הספרה 9, ואחר כך להרים את ללכת אל הספרה 12 ולספרה 3, וככה לגלגל את האגן. פעם עצם הזנב יורדת ואז יורדים לצד ימין ומורידים אל הספרה 12 ולספרה 3 בצד שמאל, וככה לגלגל את האגן דרך ארבעת השעות האלה, או במעגל, לאט לאט, לאפשר לכל העמוד להיות משוחרר ורפוי, ככה שגם הגולגולת תוכל להיות בתנועה קלה סביב התנועה הסיבובית הזאת. ותעשו תנועה כזאת לצד השני. זאת אומרת, תרדו, תרימו את עצם הזנב אל הספרה 12, ותרדו שמאלה, ולמטה לכיוון 6, וימינה לכיוון 3, ושוב אל ה-12. תעשו תנועה הפוכה ממה שעשיתם עכשיו.
יפה מאוד. תניחו לזה בבקשה, תפשטו את הרגליים. רק תשימו לב לשקע של הגב התחתון. שימו לב לשט הימני, לשט השמאלי. שימו לב לצלעות מימין ומשמאל. בכלל תשאלו את עצמכם האם את התנועה שעשיתם עד עכשיו, עשיתם אותה במאמץ. אז בהמשך לעשות את זה בפחות מאמץ, ורק ללמוד את, ללמוד את העניין הזה. לחפש את התנועה הכי רכה, בתוך התנועות הכי רכות, השרירים נוהגים להשתחרר. להעמיד שוב את שתי כפות הרגליים על הרצפה. וככה תרדו פעם אל הספרה 6, אל הספרה 12, 9 ו-3. תנועה רכה, רכה. עכשיו בואו ננסה לגלות את כל המספרים של השעון. אז תרימו את עצם הזנב ככה שהלחץ יהיה על הספרה 12. ומשם לכו שמאלה אל הספרה 1, ו-2, ו-3, ו-4, ו-5, ו-6. עצם הזנב נוגע ברצפה. ואז להמשיך ימינה דרך כל השעון עד שעה 12. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. ותשימו לב בבקשה להאם הנגיעה שלכם או החיבור בין המוח לבין התנועה הזאת של האגן היא מאוזנת. זאת אומרת שאתם שמות את האגן על הספרה 3, האם זה באמת הספרה 3? ומתחת לזה 4 ו-5 ו-6 וכן הלאה. נמשיך לאט לאט לגלגל כך את האגן. כאשר הוא נוגע, כל פעם אנחנו נוגעים בנקודה אחרת בשעון הזה, בשעה אחרת. לאט לאט תאפשרו לכל העמוד להיות שותף לתנועה הזאת, כולל הגולגולת. תשימו לב איפה יש קושי. האם אתם חושבות שאתם עוברות שעה שעה, או יש מקומות שאתם מדלגות על חלק מהשעות? במקום הזה שאתם מרגישות דילוג, לחזור חזרה וממש ממש להפעיל את הדמיון, לראות את השעון האנלוגי שמונח מתחת לגב וללחוץ לעבור דרך שעה שעה. התנועה הזאת תעטוף את כל השרירים, תפעיל את כל השרירים שנמצאים שם ועוטפים את עמוד השדרה. כמובן השרירים של האחוריים גם, של הבטן, של הצלעות, הכל נמצא בתנועה פה. תנוחו רגע ככה. ושוב, להרים אתם את עצם הזנב אל הספרה 6, אל הספרה 12, סליחה, וללכת ימינה אל הספרה 11, 10, 9 וכן הלאה. תגלגלו את כל האגן סביב המספרים של השעון האנלוגי. תנועה קטנה, התבוננות בתוך התנועה הזאת של האגן. לשים לב איך כל החוליות מתפתלות בכדי להזיז את האגן. או כל האגן עושה את התנועה שמפתלת את החוליות. תשימו לב אם יש דילוגים, לחזור חזרה ולהשמיש את הקשב במקומות האלה שזה לא סימטרי. תניחו לזה בבקשה, תפשטו רגליים ידיים.
תניחו בבקשה שוב את שתי כפות הרגליים על הרצפה. תצמידו את כפות הרגליים ותרחיקו את הברכיים אחת מהשנייה. לעשות פיסוק רחב בין כפות, בין הברכיים, כפות הרגליים דבוקות. ובמצב הזה, לקרב את עצם הזנב אל הרצפה, אל הספרה 6. ואחר כך להרים את עצם הזנב שהצד השני, הגבוה, ייגע בספרה 12. וככה תנוע על השעון הדיגיטלי הזה, על השעון האנלוגי הזה. פעם אל הספרה 6 ופעם אל הספרה 12. לאט לאט. תשימו לב, לא לאמץ את הגב, לעשות את התנועה הכי מעודנת שיכולה להיות. תאפשרו לסנטר, לגולגולת, להיות רך. שהתנועה של הגולגולת תהיה חלק של האגן. ועכשיו תזבו את זה ותרימו פעם את המותן הימנית אל הספרה 9 ואת המותן השמאלית אל הספרה 3. לאט לאט, לא בכוח. תניחו לזה בבקשה, תיישרו את הרגליים. ורק תניעו את הגב, טיפה ימינה, טיפה שמאלה. להרים פעם את המותן הימנית, פעם את המותן השמאלית, את המותן. להרים פעם את המותן הימנית, פעם את המותן השמאלית. ככה לטלטל קצת את הגב, טיפה ימינה, טיפה שמאלה. להעמיד בבקשה את רגל ימין. ובמקום הזה להוריד את עצם הזנב, ולעלות אותו. עצם הזנב נוגע בספרה 6, הבטן בולטת. עצם הזנב מתרומם מהרצפה, הבטן שוקעת, ואנחנו לוחצים על הספרה 12. לעשות תנועה רכה בתוך העניין הזה. ועכשיו לכו פעם אל הספרה 9 ופעם אל הספרה 6. פעם להרים את המותן הימנית אל הספרה 6, 3, סליחה, אל הספרה 3 ושל הספרה 9. תאפשרו לכל העמוד להיות חלק מהגוף. תאפשרו לראש, לגולגולת, להיות חלק מהתנועה. ועכשיו תעזבו בבקשה ורק ללחוץ את עצם הזנב אל הספרה 6 ומשם ללכת ימינה אל הספרה 7, 8, 9, 10, 11, 12. תעשו את כל התנועה הסיבובית הזאת של האגן. להוריד את עצם הזנב ואחר כך לפנות ימינה ולעבור כך שעה שעה לשתי הכיוונים. תניחו לזה בבקשה, תפשטו את הרגל הימנית ורק תשימו לב לשקע של הגב התחתון, איך זה מימין ואיך זה משמאל לעמוד. שימו לב אם יש תחושה שעוד חלקים שם נוגעים ברצפה בשונה מתחילת השיעור. להעמיד את רגל שמאל וגם פה להניע את עצם הזנב פעם לכיוון הרצפה ואז להרים את זה ככה שהגב התחתון ייגע שם בספרה 12, 6, 12.
וככה תלחצו עכשיו את הספרה 6 ולכו ימינה אל הספרה 5, 4, 3, 2, 1. תגלגלו ככה את האגן סביב המספרים של השעון הזה. תניחו גם לזה בבקשה, תפשטו רגליים. להעמיד את שתי כפות הרגליים על הרצפה. לרדת בעצם הזנב, להלם את עצם הזנב, ולעשות את התנועה הזו קצת יותר מהר. 6-12, קצת יותר מהר. לא להרים את האגן, אלא רק להוריד את עצם הזנב אל הרצפה, ולהרים את עצם הזנב מהרצפה. והתנועה הזאת תתחיל לדחוף ולמשוך את כל החוליות. ותעזבו את זה, ותרימו פעם את המותן הימנית אל הספרה 3, ואת המותן השמאלית אל הספרה 9. תשימו לב אם זה קצת יותר ברור, השעון הזה על הרצפה הוא קצת יותר ברור מתחילת השיעור. וככה תעברו את ארבעת השעות האלה, מ-6 ל-9 ל-12 ל-3. תגלגלו ככה את האגן, צד אחד, צד שני. ולצד השני תגלגלו אותו, נגד כיוון השעון. תניחו לזה, תישארו ככה רגע במנוחה עם כפות הרגליים על הרצפה. ועכשיו תדמו בבקשה שמעל ראשכם על התקרה מונח אותו שעון. כאשר השש הוא למטה לכיוון הרגליים, והשתים עשרה בהתאם. ועם האף, תכוונו את עם האף אל הספרה 12 ואל הספרה 6. תשימו לב איך התנועה הזאת משפיעה על השקע הזה של הגב התחתון. כל התנועה ביתיות, רק להרים את האף לכיוון 12 ולכיוון 6. ועכשיו לכו עם האף על השעון הזה שלכם, פעם אל הספרה 3 ופעם אל הספרה 9. תשימו לב אם הקצה של האף באמת הולך אל הספרה 3, או שלמעשה הולך אל הארבע. זאת אומרת, האף יורד קצת, הסנטר פונה קצת אל הצד השמאלי של הגוף. או שיש אפשרות באמת לכוון את התנועה פעם אל הספרה 3 ופעם אל הספרה 9, שזה יהיה קו אנכי. ועכשיו תחברו בבקשה, תוך כדי תנועה עיגולית כזאת, סיבובית, את ארבעת השעות האלה. אתם הולכות אל הספרה 6, ומשם אל הספרה 3, ו-12, ו-9. ותעשו את התנועה לצד השני.
יפה. תניחו לזה בבקשה, תפשטו רגליים, ידיים. רק תגלגלו את הראש טיפה ימינה, טיפה שמאלה. ותעזבו את הראש ורק תפנו את שתי כפות הרגליים ימינה ושמאלה. שתי כפות הרגליים ימינה ושמאלה. ולהמשיך לעשות את התנועה עם הראש. הכפות רגליים פונות ימינה, הראש פונה שמאלה. תעמידו את שתי כפות הרגליים על הרצפה, תקרבו את הברכיים אל הבטן, תחבקו אותם עם שתי הידיים, וככה לניע את הגב טיפה, את הברכיים, טיפה ימינה, טיפה שמאלה. תניחו לזה בבקשה, תיישרו את הרגליים ורק תשימו לב איך הגוף מונח על הרצפה, שימו לב לשקע של הגב התחתון, לתחושה שלו, שימו לב לכתפיים שמונחות על הרצפה, לשכמות, לצלעות מימין ומשמאל, ולאט לאט תתגלגלו דרך הצד לעבור לישיבה ולעמידה, לישיבה קודם, ותודה רבה לכם, היה נחמד.